היי, אהלן חברים, ואני גיא יצא 92. אמנם לימדתי אתכם איך לצייר את הריבוע המושלם ואת העיגול המושלם, אבל היום... היום אני אלמד אתכם איך להיבחר נכון לראשות הממשלה. והפרק הזה בחסות ביטוח לאומי, כי הוא מאמן אותי כל החיים. כל הפוליטיקאים תמיד מבטיחים לכם דברים גדולים וגרנדיוזיים, אבל אני יודע שזה לא מעניין אף אחד. אני, רק אני יכול להבטיח לכם דברים שמעניינים את האזרח הקטן באמת. הקטן באמת. בתור שר התרבות, אני מבין את התרבות שלכם של חיי הלילה. אני מבין שאתם אוהבים לצאת אחרי ארוחת שישי ולשתות וודקה לספסל. ורק אני מבין את התסכול שלכם שמגיע שוטר ושופך את זה. אם אני אבחר, אני מבטיח לכם לבטל את החוק הזה ולעשות יוזמה חדשה של קש לכל אחד. ובתור שר החינוך אני יודע שאתם מודאגים מהחינוך של ילדיכם, וגם אני. ואני מאמין שמגיע להם את החינוך הטוב ביותר ואת הדבר הטוב ביותר. היי ילדה, מה יש לך ביד? קפה פורטנייט. ממש לא, את צחקי פאבג'י. בתור שר האוצר אני מבטיח לכם לפתור את בעיית הדיור וגם את בעיית שוויון בנטל. אז איך נעשה את זה? דתיים לא רוצים להתגייס לצבא בגלל בעיות אידיאולוגיות? אין שום בעיה, שיתגייסו לשלוש שנים ותרפו לבניין. מה, הפסקת סיגריה? מה? לא, מה פתאום? אני משווה קווים המעשנים, כי בתור שר הבריאות אני מבטיח להוריד את גיל התמותה לגיל ה-70 כדי שהמעשנים לא ירגישו מפוחים כי הם מתים מוקדם מדי. טוב, אז אני מקווה שלימדתי אתכם היום איך להיבחר לראשות הממשלה. שיהיה לנו יום בחירות שמח!